אורות הקודש בית שין אינטט מה? שין אינזיין שין אינזיין שאיבת הנצח הווייתנו הזמנית כלומר העולם הזעית היא ניצוץ אחד מההוויה הנצחית הנשמה היא נצחית וטיפה זמן היא נמצאת בגוף של הוד נצח נצחי יש מדרגות בנצח יש ההווה יש הנצח יש נצח הנצחי הוד נצח הנצחי וחשם הגדולה הגבורה ותפארת והנצח וההוד ההוד הוא עברית פשוטה יפה מתגלה נצח הנצחים מתגלה בהוד ההוד של נצח הנצחים ולכן זה הפוך מההסתכלות הרגילה שרואה את ההווה כמציאות ממשית חזקה ברורה את הנצח כמין חזון מעורפל אבל באמת, זה לא נכון. אי אפשר להוציא לפועל את אוצר הטוב הגנוז בתוכן של חי הזמן, חי הזמן, הווייתנו הזמנית, רק על פי גודל התאמתו לחיי הנצחים. הצלחת ההווה היא התאמתו אל הנצח. תראה עולמך בחייך. ככה ביחו, מי שלמד בישיבת קרן ביבנה, תראה עולמך בחייך. תזכה לראות בחייך קצת מעולם הבא שלך. שבת, בגמרא, אחד מ-60 עולם הבא. בזמירות, מין עולם הבא. העולם הזה, פרוסדור, עולם הבא, טרקלין. אבל זה הפרוסדור של הטרקלין. זה לא מזבלה, כמו שאומרים הנוצרים, הפרוסדור. ואין מה לעשות בפרוסדור הזה, גומרים הולכים. הפרוסדור מחובר אל הטרקלין. אומר רבי נחמן בסודה, מיליוני הפלורסנטים שבטרקלין מאירים בפרוסדור. אני מתקדם בפרוסדור יותר ויותר ויותר הפרוסדור הופך לטרקלין. להתאים את העולם הזה לעולם הבא. אין לו חלק לעולם הבא. יש לו חלק, אין לו חלק. עכשיו אין לו חלק לעולם הבא. לא יהיה לו חלק. עכשיו אין לו חלק. עכשיו יש לו חלק.
כלומר החיים העכשוויים שלו הם מסודרים על פי עולם הבא. מה שאין לו עולם הבא זה לא ענישה חיצונית, לא התנהגת יפה, עונש, אין לך עולם הבא. אין לו כי אין לו, אין לו אחיזה בנצח. יש לו חלק לעולם הבא? יש לו אחיזה בנצח. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ברוך השם. חוץ מאלה שאין להם חלק לעולם הבא. אבל יש מקום לתיקונים. בעולם הבא יש תיקון. כרגע אין להם חלק לעולם הבא. אבל ידע כי התיקונים והזיכוחים והמירוקים יהיה לו חלק. זה שיטה א'. שיטה ב' אין לו חלק פרטי, יש לו חלק כלל ישראל. בעולם הבא. כי הוא חלק של עולם. חלק מכלל ישראל. כשהרב קוק מת, אחד כתב פנטזיה. הרב קוק עולה לעולם הבא. באים לקראתו כל הלמדנים. הרב יבוא למדור שלנו. כל המקובלים, מדור שלנו. כל הציונים, מדור שלנו. כל המעמיקים, מדור שלנו. אנשי החסד, כי יש מדורים מדורים. והוא היה כללי, כולם רוצים. הוא אומר, רגע, אני בא. אבל קודם אני רוצה לבקר את החבר'ה שלי בגיהנום. נכנס לגיהנום, הוא אומר, עכשיו אני לא יוצא מפה. עד שכולם יוצאים איתי. מסע ומתן ארוך ומפרר. בסוף הקדוש ברוך הוא נכנע. והוא יוצא עם כל הרשעים. הראו את זה לרב ציודה. אמר, לא רחוק מן האמת. לא רחוק. אז הם הרשעים. אבל הם שייכים למשרה. זה לא קשור. אבל מה שצריך זה אחיזה בנצח פה. לבנות את ההווה על פי הנצח. לא רק הנצח. נצח נצחים. כי תלמידי החרמים אין להם מנוחה. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. שנאמר ילכו מיחל אל החיים. כלומר העולם הבא יש עולם הבא אחריו. העולם הבא זה הנצח. והעולם הבא אחריו זה נצח נצחים. ואחר כך יש נצח נצח נצח. אז בגמרא, ברכות, דף ה, פרק ה בהתחלה, והיו שמחים יותר מדי בחתונה, רבי מנוס וסבא, שבר כסדה מוקרא, והציעו. אמרו לו הרב ישיר, לישרי לנמר, אוי לנו כי נמות, אוי לנו כי נמות. זה מה שהוא מצא לשיר בחתונה. ומן, מה נהנה בתרח? מה הפזמון החוזר? איפה התורה ואיפה המצוות שיגנו עליהם? אז מוסבר בעינייך. זה לא יעזור לך להתעלם מן המוות. יש לו אחר כך פסקה. העמל האנושי להתעלם מפחד המוות. זה לא יעזור. המוות מחכה לך. שין? שין, יראת המוות היא מחלת האדם הכללית. החל וזה. כל עמל האדם סובב והולך ויצאים מן המוות. יש פילוסופים אומרים, מהרגע שאדם נולד, הוא צועד אל עבר המוות. כל החיים זה צעידת מוות. ושום דבר לא יעזור. אז מה אתה מציע? להתאבד. אז אתה חוסך. הם אמרו את זה ברצינות. צעידת המוות. מה ממילא תמות? יש אומרים, הסופר הצרפתי אנדרי ז'יד, שמת מתאונת דרכים. קשה לדעת. אם הוא התאבד או לא. אני לא חושב שכתבתי עליו, כי זה לא שווה.
אבל יש שטוענים שהוא התאבד. על פי ניתוח התאונה, יש שם עוד שטוענים. דרך לא שווה. אבל יש איתו. לא נכון. זה נכון שנמות, אז אנחנו נארגן לעצמנו את החיים. תורה ומצוות. אומנם חתונה זה מאוד משמח וכו' וכו', אבל זה לא סוף דבר אחרי דבר, זה תחילת דבר, ראשית דבר. תורה ומצוות שיגנו לי. לסדר את ההווה על פי הנצח. עולמך תראה בחייך. קצת, תראו, כמובן. זאת וזאת היא הכרה פנימית שרויה ברוח כל היקום. כל היקום דומם, סומר, חי, מדבר, אדם, יהודי, הלאה, הלאה. יש לו שאיפה פנימית, הכרה פנימית, שהחיים שלו זה על ידי אחיזה בנצח. כן. אם לא אדם שלא נברא, זה גם נשמע בפירוש כזה. טוב לאדם שלא נברא, כי העולם מלא בעיות וצרות ונפילות. לפני שהוא נברא, הוא מטייל בעליונים עם המלאכים. אחר כך זרקו אותו פה לבוץ. אז מה יש לו מזה? מחלוקת. בית הלל, בית שמאי. נחלקו 5 שנים. אומרת הגמרא, עכשיו שנברא, ימשמש יפשפש. יפשפש ימשמש. ידוע, אם יש בגמרא שתי דעות ויש דיון, פירוט של אחת מהדעות, היא להלכה. אם כן להלכה, טוב שלא נברא. כי בעולם הבא נחמד, פה קשה. נזרק, פה. הנשמה לא רוצה לרדת. היא לא מרוויחה פה כלום. למה יש פה אוכל ושתייה ו... לא מעניין אותה. אבל היא עכשיו שהיא פה. כי על פי סדר הנהגה האלוקית, הקדוש ברוך הוא החליט לזרוק את הנשמות לתוך הגוף ובכלל בכלו לברוא עולם חומרי וגשמי ובכלל בכלל סימן שזה שייך לסדר הנהגה האלוקית, אז יפשפש עם השמש. נוח לו, זה לא נוח, זה משל האמבטיה. איך לעשות אמבטיה? אני נקי, לער, לער, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. טוב, לוקחים אותו בכוח, שמים באמבטיה. טוב, הוא באמבטיה שעה. זה מאמבטיה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. אבל קר לך, לא קר לי. אבל השפתיים שלך כבר כחולות. לא, לא, לא נכון. לא נכון. אבל אתה רואה את זה, לא נכון. ככה זה. בעל כוחך אתה נולד, ובעל כוחך אתה מת. ובעל כוחך אתה תלידי דברי זמן. בעל כוחך אתה נוצר, יצירת אתה בבטן. ובעל כוחך אתה נולד, ובעל כוחך אתה מת, ובעל כוחך אתה נוצר. אז יש אנשים שואלים, למה השם מעניש אותי? מפיל עליי עבירות ומצוות? הנוער שואל, אחר כך אני אסור, זה אסור, זה מותר, ואני אענש. אני לא ביקשתי להיבר. יש אדם, יש לו שדה שנכנס לשדה של השני. הוא גדר כל הארבע. הוא יכול לומר, תשלם, לא רוצה. אני לא צריך גדר, לא מעוניין גדר. לא צריך לשלם, לא ביקשתי. הוא גודר 3, והשני גודר 4. גדר 4, מגלגלים עליו את הכל. כלומר, החיצי של הכל. ועל כוחך אתה נוצר, ועל כוחך אתה חי, ועל כוחך אתה
מת, גדרת. בכוחך אתה תן לי בחשבון, אתה צריך לשלם. תראה, אני המצאתי, זה הגרה. בשביל דבר כזה צריך לפחות הגרה. אתה לא רוצה למות, אז אתה רואה שאתה עשו הרצון, תשלם. המהר"ל מסביר בספר דרך חיים, פרקי אבות, חמישה תלמידים היו לו זה, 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 זה. הוא אומר, העולם מורכב, יש 2.5 נימוקים בעד להיות פה, 2.5 נימוקים נגד, לכן נחלקו 2.5. דנו כל שנה על נימוק אחד, לכאן ולכאן. 2.5 נימוקים. זה סוגיה עמוקה מאוד. ובסוף הגיעו למסקנה הזאת. טוב, הבנו. כל היקום. לא יועילו כל מלחמות רוחניות להזיזה ממקומה. שמה? נגד הנצח. האדם הוא פה כדי לאכול ולשתות וליהנות וחוויות ועניינים וזה. הרי יש שכופרים בנצח. כופרים בעולם הבא. כופרים בנצח. רק מאמינים בעולם הזה, מאמינים בעולם הזה. אז הם נלחמים מלחמות כדי לתת ערך. הראשון זה אפיקורוס. לא מאמין בעולם הבא, לא מאמין בנשמה. אז זה מפחיד המוות, זה לא מפחיד, אני מכיר. כל הזמן שאתה חי, אתה לא מת, אז מה אתה מפחד מהמוות? וכשאתה מת, אתה כבר לא. אז אתה לא חווה את המוות, כי אתה לא. לא הבנתי כלום, אבל זה פילוסופיה. יש לו זמן פנוי, פילוסופיה. אתה לא. אז חיפשו דרכים. אחד אמר לאכול, אחד לשתות, אחד נשים, אחד חוויות, אחד תיאטרון, אחד... כל זה לא יעזור כלום. עבוד. זה הכרה פנימית ששרויה בפנים. הנצח. רק לפנות ביותר את הדרכים לפניהם. עד רבה, זה עוזר. כל פעם שיש מלחמות, יוצאים יותר חזקים. אתם מנסים להוכיח לנו שאין נצח, ואנחנו נאבקים, יותר מבינים, יותר מתברר מה זה הנצח. אתם מחוברים לנו לעולם הבא, יותר אנחנו מבינים, הוא מתקשר. עד רבה. רק, הכוונה עד רבה. לפנות ביותר את הדרכים לפניה, איך להגיע להכרה הזאת. ואפילו מה שכנגדה, הוא גם כן בעומק האמת בעדה. כי אם אתה אומר אני נגד הנצח, אתה מכיר שיש דבר כזה נצח. אז אתה לוחם נגדו. כמו שהרב קוק אומר, עבודה שרה, לא רק ללחם, לאפס. זה שום דבר, אין לזה ערך. אם אתה נלחם, אח שלי, אין, כלום, שום דבר, אפס. אין לזה ערך, אין לזה חיות, אין לזה כלום. לא לשים לב. כי בזה שאתה לוחם נגד עבודה זרה, אתה מודה במקצת שיש דבר כזה. לא, אין. ביטול. לא להילחם נגד הביקורת המקרא. בפורים מותר. כי בזה אתה מודה שיש שם דברים. הנצח הוא היסוד האיתן לכל חיים תרבותיים אם לא מובנם.
תרבותיים, חינוכיים, רוחניים. זה היה נצח. זה נותן ערך לכל. אם אין נצח, כל הערכים נופלים, כל המוסר נופל, כל הצדק נופל. נעשה בלתי משמעותי. אם אין נצח, אני רוצה ליהנות? רוצה לעשות מה שאני רוצה? למה לא לשקר? למה לא? למה לא? זה הפילוסופים המודרניים. הרבה מדברים על זה. מה אכפת לי? לא, תרבותי. תרבותי במובן חינוכי. כמו אמר הרב ציודה, התרבות הישראלית. השאיפה אל הדר הנצח. הוד הנצח, הדר הנצח, מנצחת את המוות. ומוחה דימה מעל כל פנים. כבר לא בוכים. יש צרות בעולם הזה, עולם הבא. ספר קהלת. דן בכל הצרות של האדם. דימת העשוקים. דימת העשוקים ואין להם מנחם. אני לא יודע מה לומר לעשוקים. ספר הזוהר, עשוקים, הוא הפלה לפני שהוא נולד. נו, מה אתה רוצה להגיד לו? או ילד קטן, הוא לא חטא, הוא מת. מה אתה רוצה להגיד לו? שם עוד דוגמה שלישית, שכחת. מה אתה רוצה לנחם? אחד רשע, מרושע, מת, מגיע לו, אבל הילד הקטן, נימת עשוקים, ואין למנחם. בספר קודם, הוא עובר על הצרות, תשובות, תשובות. אולי היין, אולי הכסף, אולי, דוחה. בסוף, מה הבל הפנים, הכל הבל. מה יתרון לאדם למלא שיעמוד תחת השמש? תחת השמש אין יתרון. מעל השמש יש יתרון, הנצח. אתה לא יכול למצוא פתרון לחידת החיים בחיים, רק בנצח. אלא אם כן, כאשר החיים יהיו לגמרי מותאמים לנצח. והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם אלוקים, וטיילים אחרי בגן עדן, וכו'. אבל בינתיים, החיים הם לא פשוטים. רעב, מחלות, צמא, אין ילדים. חברים מתים, אדם עומד, ספר הישר, גלי התלאות. אומר ספר קהלת, אני אלמד אותך איך לפלס דרכך בתוך אותו עולם. עולם בעייתי מאוד, אבל אפשר לשרוד ולהיות שמח. יש לי פירוש של ספר קהלת, מי שערך אותו זה אדם, היו לו צרות נוראות. ערך את השיעורים, בזכות ספר קהלת התגברתי, התחזקתי, לא זוכר, זה צרות, היו הרבה צרות. אז זה, אבל זה איך לשרוד בג'ונגל. אבל הפתרון הסופי של ספר קהלת זה מעל השמש. פה קשה. כמובן, אומר מלאך האידאות, מלכות שלמה, פה זה גן עדן, אני לא צריך לדבר על הנצח. אני חי את הנצח פה, נכון. אבל אחר כך יש שרות, צרורות, אז הפתרון הוא הנצח. הוא מוחה דימה, מעל כל פנים, הנצח. האנשים הגדולים, באים למבוקשים יותר קטנים בדרכים של גדלות. חלק קטן של דבר גדול הוא יותר גדול מדבר קטן שלם. החיים זה דבר קטן, הנצח זה דבר גדול, צריך להסתכל בחיים לאור הנצח. יש עץ,
הנה עץ, יפה מאוד עץ. לא, אתם הרי ישראל, זה הקץ המגולה, זה הגאולה. אני רואה את העץ הקטן, חלק מהגאולה. אני רואה חייל אחד, אני רואה כל צה"ל. אני רואה את הבחירות לכנסת, אני רואה את המשיח. לא מיד. זאת אומרת, זה דבר קטן, קטנוני, אבל הקטנוני הזה הוא חלק של דבר גדול. אדם גדול הוא הוו גודל. כל דבר הוא רואה את הממד הגדלותי שלו. הוא בין השאר רואה את ההווה בתוך הנצח. הפחד של המוות שמדובר אחר כך, יש כמה פתרונות. חיובי, אתה מת, אבל הילדים שלך ממשיכים. קושיה, לא כל אחד יש לו ילדים. לסרישים נשאר לפניו שהם טוב מילדים ומעלות. ב' ומה איתי? אני אוהב את הילדים, אבל איתי. ב' העם שלך הוא נצחי. ואתה חלק מן העם, אתה פטריוט, הוא נצחי. אני שמח מאוד, אבל מה? איתי. תראה. פעם תוחלת החיים הייתה בממוצע 19. עכשיו תוחלת החיים במדינת ישראל 80. פי 4. מתקרב אל הנצח. כן, אני מאוד מאוד שמח, עבדתי. אחר כך, מה יהיה? תראה, אתה עשית דברים טובים. הדברים הטובים שלך הם נצחיים. ונתתי לכם יד ושם. לסריסים אשר לפניי, שאין להם ילדים. טוב מבנים ומבנים. נכון, נכון. אבל מה? מה עם האני שלי? הילדים, המעשים הטובים, האומה, עוד. אבל מה איתי? אין מנוס אלא הנצח. זה אנשים מתוסכלים, המציאו את העולם הבא כדי לנחם את הטיפשים, וכמו שאומר הראש, הרוצה לשקר, מרחיק עדותו. לא נכון. הכרה פנימית שרויה ברוח כל היקום. ולא יועילו כל המלחמות רוחניות להזיזה במקומה. זה לא נכון. יש שאיפת נצח, אמונה של נצח, ומחד עם המלכות. הטל העליון, אותו הטל. מה? בפסוקים עכשיו, זה שאלה אחרת. יש הביטוי עולם הבא. האם סירות הרב ציודה כרך ארץ ישראל עולם הזה עולם הבא? יש לו שני מובנים. יש עולם הנשמות, עולם התחייה. עולם הנשמות, אדם הוא מת, הוא בעולם הנשמות. עולם התחייה, אחרי תחיית המתים, פה. לא בעולם הנשמות, פה. עולם התחייה. שכתוב אצל חז"ל, עולם הבא, לפעמים הכוונה לזה, לפעמים לזה, לפעמים מחלוקת, לפעמים שניהם. מסודר. מה רואה אפשר? זה, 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 זה. עכשיו, האם, איך זה מסתדר עולם הנשמות, עולם התחייה? אדם הוא עולם הנשמות,
שיש תחייה, הוא נכנס לגוף. בשבילו. מה, עולם התחייה הוא יותר טוב מעולם הנשמות? כנראה. עולם התחייה הוא נצחי או שמתים וחוזרים לעולם הנשמות? הרמב״ם אומר כן, עולם התחייה חוזר עולם התחייה. הרמב״ן אומר לא, למקובלים. עולם התחייה, מילה מוות לנפש. הרמב״ם אומר עולם הנשמות, בלי גוף, זה לילה, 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 לילה. אז בשביל מה ניצר בכלל עולם התחייה? וזה אחד משלוש עשרה עיקרי אמונה. הוא לא מסביר. אבל הוא אומר שם, בהקדמה לפרק חלק, שחייבים, אוי ואבוי, מי שלא מבין. תשובה. זה לא פייר. האדם היה רעב. אבל עכשיו עולה בנשמות, לא חושב. הוא לא רעב. סדר לו איך אוכל. הוא לא התחתן, סדר לו חתונה. אין לו ילדים, יש לו ילדים. התחתנת, ילדים, אוכל. ברוך הבא לעולם הנשמה. זה שיטת הרמב״ם. הרמב״ם אומר, עולם, הולכים עולם הנשמות לעולם התחייה, עולם התחייה, הוא ממשיך לנצח. בילה מוות לנצח. גם הרמב״ם בילה מוות לנצח. כי אתה בעולם הנשמות. בעולם הנשמות לא מתים. זה הקו של הרמב״ם. אנטי חומרי. הקדוש ברוך הוא אין לו גוף. מלחמת חורמה. ניצח. העולם הבא אין לו גוף. אנשים אומרים, בשביל מה אני צריך עולם הבא? ואיך קוראים לזה? שם, בהקדמה לפרק חלק. אומרים לי, תראה, תאכל כשר, וזה מוסר נפשי, בסוף מגיע לשם, אין גוף. אומר הרמב״ם, רק גוף זה מעניין? תראה, אנשים. בשביל כבוד, מוותרים על כל הכסף. כבוד זה לא דבר שאפשר למשש. זה רוחני. אתה רואה? אנשים אוהבים דברים רוחניים. כמובן לא שהעולם הבא זה כבוד, אלא דוגמה. אתה לא מפסיד. המוסלמים, עולם הבא, מלא נשים, מלא מלא מלא. מסכת עבודה זרה סמכי עמוד א', קראתי פעם, לא מכירים? עבודה זרה, איפה פה עבודה זרה? עכשיו צריך למצוא פה. זה מתאים למואזין. אני בא לי חפה. מבין שזה לא לצחק. סמכי עמוד א', רבה אמתלה קורבנה הביא מתנה לבר שישך גוי אחד
ביום עידם אסור, לא, הוא לא עובד עבודה זרה, אז מותר. אמר ידע נבא דולא פלח לעבודת כוכבים, אזל אשכחה דייטיב, מצא אותו שיושב עד סברי עד סברו בוורדה בבית המרחץ של מברדים, וקיימן זונות ערומות קמה. אמר לי בר ששח, התלוחו כי גוונה לאלמה דעתי, יש לכם כזה בעולם הבא? אמר לי דידן עדיף עטפי מהי, לנו יש הרבה יותר טוב. אמר לי עטפי מהי מי הווה? יותר מזה האם יכול להיות? אמר לאתון איקה עלייכו אמתא דמלכותא, ענן לא תהווה אלן אמתא דמלכותא, המלך יכול לחסל אותך, אנחנו המלך לא. אמר לי ענה מיה, מה אמתא דמלכותא איקה עליי, מה יש לי לפחד מן המלך? עד יתווה תוך כדי שיושב, אתה הוא פריסקתא דמלכה, בא שליח של המלך, אמר לי קום, דקבע לך מלכה, המלך רוצה אותך. כי נפיק ואזיל, אמר לי, אמר בר ששח לרבה, אין הדבאי למח זה, לוחו בבישותה, מי עין שרוצה לראות אתכם ברע, תיפקע, זה לא נכון, טוב לכם. אמר לו רבה, אמן, פקע עיני דבר ששח. זהו. סיפור מעניין. אמר לרב, אמר רב פאפי, היבא אלה למימרה מהיקרא. הוא היה צריך לענות לו מהפסוק הזה, בנות מלאכים ביקרותיך יכבדו לך, ניצבה שיגל המלכה למיניך בכתם אופיר. אז אתה רואה שיהיה לו בעולם הבא שיגל, כתם אופיר וכולו וכולו. אתה רואה, כלומר, מיוחד, מכובד. אמר רב נחמן יצחק, היבא אלה לממרה למאחה, יאללה לרבי, אין לא ראת אלוקים זולתך, יעשה למך כאילו. הקיצור, על מה דיברנו? העולם הבא אין כל השטויות האלה. שבעים בתולות, כן, סיפורים. בגלל זה מחלוקת, האם אחרי תחיית המתים נגמר תחיית המתים, נגמר הגוף, עולם הנשמות, או נגמר עולם הנשמות ונשארים תמיד בעולם התחייה. מחלוקת, לא קשיה. איך לא קשיה? העולם התחייה יהיה עולם הנשמות, ועולם הנשמות יהיה עולם התחייה. אבל זה כבר קשה להבין. מה? אפשר. זה הרבד מקשה על הרמב״ם, שאומר בהלכות תשובה שבעולם הבא אין אכילה, אין שתייה. אומר הרבד, הרב הזה חולק על מה שכתוב, שצדיקים יושבים, שסעודה, שיש סעודה, רק אתה אומר, אתה תעשה זימון, אתה תעשה, אם כן יש גוף. אומר הרבה, יש גוף מלאכי, אז זה כן גוף, זה לא גוף, זה גוף מלאכי. אז בעולם הבא, בעולם התחייה יהיה גוף מלאכי.
אז זה דומה לעולם הנשמות. עשיתי שלום. לא זוכר איפה ראיתי את התירוץ הזה. אולי ברמח"ל. דת ומה. טוב, בקיצור, הנצח. הוא הפתרון. וכל אלה שמתרקמים. אפיקורוס. כל הכופרים. כל הפילוסופיה הכפרנית. היא מנסה למצוא סמיס, פרויד, מלא כופרים פה, מלא. קאמי, בצרפתית, קאמי. שואל. הוא נותן ציון פילוסופי לאדם שמטרתו הנאה בחיים, בחייו, כפי שהוא עצמו היה. זו אחת הבעיות של ההוגים הקיומיים. חלקם היו אנשים שחיו חיי הפקר מבחינת עריות, אולם הם היו אינטלקטואלים ולכן נתנו צידוק פילוסופי לחיי חיים אלה. תשובה, אכן אלו דברי אפיקורוס בלשון צרפתית. לפחות אפיקורוס שמדבר ישר ולעניין. אולם קאמי בכל זאת הומניסט ואינטלקטואל מגויס שנקט עמדות בהרבה סוגיות ועקב זה עשה לעצמו אויבים גם מהימין גם מהשמאל, גם אויבים צרפתים גם אויבים ערבים. הואיל ולא היה מוכן להיכנס תחת הגדרות רגילות. אז שלוש דוגמאות להצלחה. דון ג'ואן, טיפוס לילי רודף שמלות. גם אותו הוא רואה באור חיובי, כי הוא חכם גדול ועסוק בכיבושי אהבה. זו לא אהבה אידיאלית שבין איש לאשתו, אלא עיסוק בכיבושים. זה תוכן הרעין, להיות דון ג'ואן. בית השחקן. שחקן בקולנוע, בתיאטרון. יש לו הרבה התנסויות. הוא חי מאות גיבורים. כל אחד מהם לשעות מועטות. חיים שאינם אמיתיים, אולם אכפת לו. ג' היוצר האומנותי. כשאדם יוצר הוא חי באופן המותאם ליצירה. כל פעם היוצר חי מחדש ביצירה שלו. זהו, הבנתם הפתרונות שלו. מה, במה ימלא את החיים? דון ג'ואן? אומנות? משחק תיאטרון. האימות עם האבסורד. אני מדבר. השואל, עם שאלות כאלה מתמודד רבי נחמן מברצלב. נכון, הוא פותר אותם עם החלל הפנוי. שזה המצב התמידי שאנו לא מבינים. לפי קאמי אין להפנות עורף לדרמה של אבסורד. אין להתקשר לאבסורד, כי אם אתה מתקשר לאבסורד, אתה מתקשר לחיים, כי מהות החיים היא אבסורד. על האדם למרות במצבו, לא ויתור, לא חודשה ולא הבטחות שמיות, אלא מרד. הוא מורד. קאמי כתב ספר, האדם המורד. יוצא כי כולנו סיזיפוס. כי העולם חסר טעם ואי אפשר לחמוק מזה. סיזיפוס קיבל עונש. למלות חבית כן, כן, לטפס זה לא פיזי, זה הדנאידות ממלות חבית עם חור זה העונש, גם סיזיפוס, זה דבר עולה מתגלגל אגב, לגבי מיתוס של סיזיפוס יש משל של חז"ל אדם ממלא חבית מים
ועל כל מילוי מקבל סכום כסף. אולם יש חורים בחבית. המדרש אומר, מה אכפת לאדם? העיקר שהוא מקבל כסף. לכאורה הוא מקבל כסף עבור כלום. לא, מה שחשוב אינו התוצאה, אלא העמל, עמלה של תורה. תלמיד חכם אינו מי שיודע הרבה דברים, אלא מי שעמל. חיי אדם הם חיי עמל. זו התשובה שלנו, מיתוס של סיזיפוס. תלמידי חכמים, אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אז זו דוגמה. הפילוסוף קמי, הנה, ספר קהלת, ספר עיקרי שדן באבסורד, גם ספר איוב. הבנתם את הטרגדיה של העולם המערבי שמגיע לכאן. טוב, עד כאן עמוד שין אינסיין. שיהיה לכם עולם הבזה נעים. מעין עולם הבא. מכירים את השיר של הסבא מנוברדוק? העולם הזה עולם הבא? כן? מה? לימדתי אותו. אז אותו, אז אותו. אבל הוא לא... אף אחד לא יודע לשיר יפה כמוני. נוברדוק. טוב. הקלפי אתה ממלא, זה לא מועיל. זה לא מועיל. לא, זה כבר... לא, הסברתי. החרדים, הילודה שלהם היא הכי גבוהה בארץ. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שיהיו רוב, ויפתר הבעיה. לכן הם מכשילים כל פעם הקמת הממשלה, הבנת? זה ספרה של גמרא. זה ספרה של לומדי גמרא. לא נורא, לא נורא. צרות של עשירים, צרות של עניים, שאין לנו מדינה ואין לנו ממשלה ואין לנו כלום. אנחנו חיים טורקים או בריטים, זה צרות. צרות של עשירים.